פרדס מהווה סכנה אמיתית ומיידית לביטחון השר ובני משפחתו ולביטחון המדינה. מה יכול למנוע ממחבל להיכנס לפרדס, להגיע לכאן, לאסוף מודיעין, לזרוק רימון, אני לא יודע מה עוד. לפיכך, אין מנוס מלהורות על עקירת העצים בהקדם האפשרי. طيارة هي الإشي الوحيد اللي ورثته عن المرحوم أبوي ولما صار الدنيا كلها بتعودنا عنه. اطلع من هون! اطلع من هون! תובעת אותי. מה יש לך נגד העצים שלה? לא, השב"כ יש משהו נגדם, ואני סומך עליהם. הצדק חייב לצאת לאור. ניצחון שלנו הוא ניצחון של העם הפלסטיני כולו. שר שממונה על ביטחון ישראל מפחד מכמה לימונים? אני לא מפחד משום דבר ומאף אחד. מה, אתה לא קורא עיתונים? מה השם שלך? سلمى. אני איתמר. אתה חושב שאתה יכול להילחם נגד המדינה הזאת? מדינת ישראל נמצאת תחת איום קיומי ואתם מתעסקים עם לימונים. אז בגובה שעה האחרונה, מרביע פה מישהו? We'll compensate the lady for all the losses. We don't have a choice in the matter. אתה שר הביטחון, אתה יכול לבטל את ההחלטה הזו. נניח שאני מבטל את ההחלטה, מה קורה אז? יבוא מישהו, יעמוד פה מתחת לבית ויראה בך כדור? I wish